צחי. אהלן. שלום. שלום. הבאים בפודקאסט. כן, פודקאסט של מתווכי נדל"ן, סוכני נדל"ן, פודקאסט מאחורי שלט. זה השם של הפודקאסט, הוא נכון להיום מסובסד על ידי חברת XP, ששנינו עובדים בה, לא נסתיר את זה. וזהו, הפודקאסט נועד לפגוש סוכנים, לדבר, לשמוע את העולם העסקי שלהם, מאחורי הקלעים, שזה השם מאחורי שלט, זה המשחק. ונפל גורל היום אני הקורבן. אתה קורבן. אתה זוכה. אני זכיתי להר, כי היית צריך להתראיין עם מישהו אחר, אז הגיע מצב ואני הגעתי. אז קודם כל, כיף להיות איתך, באמת. וקוראים לך, אתה תספר, אבל קוראים לך צחי טהרלב, וכמה פעמים דיברתי איתך על רמקול בבית, ואשתי אומרת, מי זה הבן אדם הנחמד? אמרתי, זה צחי עם לב טהור. אז אפילו בקול של שומעים. זכית. אתה מיישם את מה שקיבלת. זה חשוב. אז בוא, תציג את עצמך, ונשאל אותך שאלות של המתווך, מה זה עולם התיווך מאחורי הקלעים. אז אני אתן קצת רקע, שמי צחי טהרלב, אני תושב רמת גן, אני בן 60. עוד לא. אוטוטו. ואני התחלתי את עולם התיווך למעשה מאחרי השחרור שלי מהצבא, שבו הלכתי לעבוד כסוכן ביטוח. בתקופה שסוכני ביטוח היו ממש מתווכים בין חברת הביטוח לבין הלקוח. תיווך של דבר אחר. פחות ביטוחים ישירים וכאלה. בשנת 2010 סיימתי את עבודתי כסוכן ביטוח עצמאי, היה לי משרד בנס ציונה, והתחלתי לעבוד בחברות ביטוח בתפקידים של כמאמן סוכני ביטוח, צעירים, מתמחים, ולאחר מכן לעבוד בתחום האלמנטרי, שזה ביטוחי רכוש, מה שנקרא. בין לבין סיימתי לימודי שמאות, גם שמאות רכוש. גם שמאות, זה לא יודעת. כן, שמאות רכוש. אני כל פעם בפרקים פה לומד דברים על אנשים שיודעת. נכון. ותשמע, אני בגילי כבר יש לי יותר היסטוריה מאשר עתיד, אתה יודע. אז בכל אופן... אין תגובה. בכל אופן, בשנת 2021, לצערי הרב, ביתי חלתה, ונאלצתי, מה שנקרא, אני ואשתי וכל המשפחה, להירתם, היינו בבתי חולים במהלך כשנתיים, ועד 2023, במצב שלא עבדנו, אלא פשוט ציינו לה בכל מה שצריך. ובשנת 2023, בגלל שרציתי למצוא דירה באזור תל השומר, אזור השיקום, כי הייתה בשיקום בתל השומר, היות וחיפשתי דירה באזור, יצרתי קשר עם כמה מתווכים, וכדי הדירה תתאים להיות דירה מונגשת לאדם שהוא בעל מגבלות, עם כיסא גלגלים וכל מה שזה כרוך. ויצרתי קשר עם בחור מרימקס ברמת גן, ושכרתי באמצעותו דירה, ואז הוא אומר לי, תשמע, תבוא לאיזשהו קורס, יש לנו קורס, מתחילים, אתה נראה לי שאתה מתאים לעניין, וככה התחלתי למעשה את ענף הנדל"ן. אחלה קורס יש להם דרך אגב. לרימקס, כן, קורס מעניין, ושם התחלתי לעבוד למעשה. עבדתי כשנה וחצי שם, ולאחר מכן עברתי לחברת תיווך אחרת, שהמיקוד שלי היה למעשה גבעתיים ברמת גן. איפה עברת אחרי רימקס? לא עברת לפה? לא, אוקיי. היית בא. נכון, מרימקס עברתי ל-EXP. כמה זמן היית הייתי כשנה בערך. נכון, משהו כזה. כשנה ב-EXP. שם נפגשנו, בגלל זה אני מכיר אותך. זאת אומרת שאני מכיר אותך. שם זכיתי להכיר אותך, ובהחלט זו זכות גדולה. ולאחר מכן, בעקבות כאלה... עשית מעבר נוסף. עשיתי מעבר נוסף לחברת... תיווך. תיווך אחרת. כן.
עיקר הפעילות שלי היה בתחום רמת גן, גבעתיים, בני ברק. אתה ניהלת את כל הסניף, כל אני ריכזתי את הפעילות באזור הזה. ומסיבות כאלה או אחרות החלטתי בסופו של דבר לחזור חזרה ל-EXP. ועל זה אנחנו נדבר. ועל זה אנחנו נדבר. אמרו לי שאני צריך למכור את EXP, כי אני לא מוכר מספיק, אז אמרתי, עם צחי אנחנו נמכור את מה שבאמת חברה נותנת. כן, תמשיך, סליחה. וכרגע אני מאמן גם סוכן במסגרת EXP, ש-EXP שידחו לי אותו, אלכס שידח לי אותו, והבחור עושה עבודה יוצאת דופן, עם הרבה פגישות, כבר הייתה לו סגירות, אנחנו סך הכל משהו כמו חודש וחצי, חודשיים. בקשר יומיומי, וזה נותן לי גם הרבה להעניק את הידע שיש לי בתחום האימון. אני גם בוגר האוניברסיטה בנושא של אימון, של אונו, אבל... לפני שניכנס לעולם התיווך, אני אחזיר אותך קצת אחורה כי ניהלת גם משרד גדול מאוד של יועצי ביטוח. סוכנות ביטוח. סוכנות ביטוח. כן. כמה אנשים היו שם? היה לי סוכנות ביטוח שלמעשה היו כ8 עובדים, ועוד מספר סוכנים פרילנסרים. המשרד הזה היה במשך 25 שנה. אוקיי. והיה מהמשרדים המובילים בתחום הביטוח, עד שמכרתי אותו בשנת 2010, ועבדתי מאוד, מאוד ממוקד, זה לקוחות פרט, לא איזשהו... מה אתה יכול לקחת מהעולם הקודם שלך לעולם הנדל"ן? ומה אתה רואה שנקודות שמאוד דומות מבחינת, כי אנחנו בסופו של יום לא נותנים מוצר פיזי, גם לא בעולם שלך הקודם, לא בעולם הנדל"ן, אז מה משותף? יש המון שיתוף, עולם התיווך נדל"ן, לעומת עולם הביטוח, שהוא עולם יותר של פוליסות וכאלה, אבל ברמה העקרונית זה עולם של אנשים. וביטוח עושים אצל אנשים שסומכים עליהם, שיש להם הוכחה, בגלל שתשמע, אתה מקבל המלצות, זה מה שקורה גם כעת בנדל"ן, נכון. המלצות מלקוחות, לקוח מביא לקוח, אני בנוי היום גם, רוב הפעילות שלי היא בהפניות, מכל מיני גורמים, מלקוחות ומהיכרויות, ולמעשה זה עיקר הפעילות שלי, זאת אומרת, עיקר הפעילות שלי נובעת מלקוח מביא לקוח, אבל אני מלווה את הלקוח בכל האספקטים. לשם אני רוצה להביא אותך, כי ליווי זה לא למכור משהו וסגרנו את הסיפור. באמת לדאוג ללקוח, להבין את הצרכים שלו, יפה. להתאים את הדברים שזה, הנקודה שאני כן ראיתי, לשם רציתי להביא אותך, אבל אז אני רואה שהנקודה הזאת זה קודם כל להבין את הצורך של הלקוח, באמת צורך, ולהביא לו פתרון שבאמת יעזור לו, אני לא יודע לפתור בעיה, אבל יעזור לו, ושהוא יגיד, נכון, זה מה שעזר לי, וככה אני מסתכל, כי זה מה שבעצם הלקוח מבין שאתה דואג לו ולא... יפה, אז ככה בעולם הביטוח. בעולם הביטוח למעשה... כי גם שם אתה יכול... לא קרה מצב, היה לי מעל 5,000 לקוחות. 5,000 לקוחות פרטיים. כן. וזה עסק גדול מאוד, אבל כל לקוח, בניתי לו את תוכנית הביטוח, אני והצוות שלי, שמתאימה לצרכים שלו. ואותו דבר גם בתחום הנדל"ן. אז זה מה שאני רואה. למעשה, כשאדם מתקשר אליי, שהוא מחפש דירה, או מחפש השקעה לדירה, או מסחרי, זה מצב שבו אני מתחיל את השאלות, מה גורם, מאיפה המימון, אני בונה שאלון צרכים, יש לי שאלון צרכים, שעל פי זה אני בונה את התוכנית עבודה. וגם בנושא של תכנון, מה שנקרא משכנתה, במידה והוא צריך, או מימון, אז אני מתייעץ עם יועצי משכנתאות, שהם מובילים בתחום. שזה גם מאוד קשור. כי אני גם יועץ פנסיוני בזה, ולכן המילוי צרכים נשאר לי מעולם הביטוח. כן, פיתחת את זה. ואז אני מלווה את הלקוח גם מבחינה של
בדיקת הצרכים, מה הצורך האמיתי של הלקוח, מה היכולת שלו בפועל, ועל פי זה אני בונה לו את דירת חלומות שלו כפי שהוא יכול. זה יכול לקרות מצב לאחרונה, או בשנתיים האחרונות, אני נתקל בהרבה מאוד משפחות שמגיעות אליי עם עקב צרכים לגור באזורי בתי החולים והשיקום. יש לנו המון פצועים, יש לנו מעל 2,500 פצועים רק בתל השומר, שזה אנשים צריכים לגור באזורי המקומות, כי שם יש את הרופאים, ושם יש את הפיזיותרפיה, ושם יש את הצרכים, מאותם צרכים שאני הגעתי. אז יש לי פניות מכל הארץ, גם עם מתווכים הרבה מאוד, של מציאת דירה נגישה ומותאמת למשפחה שהייתה גרה בצפון או בדרום, והיום היא צריכה לגור במרכז. אז יש לך גם בנוסף לכללי, יש לך גם נישה ספציפית? אני מומחה בנושא של תחום נגישות, לצערי מהסיפור האישי, אבל לשמחתי שמצאתי פתרונות להרבה אנשים שהיו זקוקים לדירה, לאור המצב שהבן נפצע או הבעל נפצע עם המשפחה וכו'. אז נכון, זה בדיוק הקטע, כי העניין הוא מאוד חשוב לפתור את הבעיה, ואנחנו, כדי להבין את הבעיה, באמת צריך לדעת את הכאבים, ואת הפתרונות שיכולים לפתור, ואת הבעיות שהלקוח לא יודע, שזה בעצם הערך שאתה לוקח איש מקצוע, שיודע את הבעיות שאתה עוד לא יודע. אתן לך דוגמה, פנה אליי משפחה מהצפון, שהבן פצוע באזור תל השומר, בשיקום בתל השומר, ואז עזרתי להם גם בתחום של הנגישות, זאת אומרת, להתאים את הדירה שהיא תהיה נגישה, מבחינת נושא, יש כל מיני נושאים של חוות פתחים, מקלחת, שירותים, כל מיני התאמות כאלה או אחרות, שזה יכולת שיש לי להגיד להם גם איך לבקש את זה, איך לעשות את זה. מתוקף שאני גם שמאי מוסמך לרכוש, אבל חוץ מזה גם אני מכיר את תחום הנגישות בצורה מאוד מאוד טובה, וזה משהו שיש עליי הרבה פניות, גם של סוכנים, של מתווכים, וגם של לקוחות מכל הארץ, לצערנו, עקב המלחמה הבלתי נגמרת הזאת, ויש המון פצועים ונגישים. וגם פתרונות לגיל השלישי מבחינת דיור, זאת אומרת, אנשים שהתבגרו ולא יכולים כבר לעלות במדרגות, או לחילופין זה, גם הדירה שתתאים לגיל השלישי. גם גיל השלישי, אני יודע שהם גם הרבה פעמים מוותרים על הרכב בגלל מצב בריאותי, ופתאום הידע של השכונה וכל הנגישות למקומות סופרים, קופות חולים, דברים כאלו, זה מאוד משמעותי, ואחרי שחתמת חוזה ולא חשבת על הדברים האלה, פתאום אתה מגלה את הטעות, ואתה במקום ליהנות, אתה סובל מדברים מאוד פשוטים. וגם חשוב את הנושא של כשאדם הוא בגיל השלישי או נגישות, שהאזור לא הופך להיות לאתר בנייה. והיום יש מצבים שבו האזורים שלמים הופכים לאתרי בנייה בגלל הפינוי-בינוי וכאלה. זה לא חודש-חודשיים. וזה לא חודש-חודשיים, זה יכול לקחת שנים, ואז הנגישות פה גם מאוד מוגבלת. עכשיו, אני מדבר על נגישות, אני מדבר על אמבולנסים, אני מדבר על כל מיני דברים שבמכלול הרחב צריכים להילקח בחשבון. אז הנה, אתה יודע, זו דוגמה בדיוק מושלמת, למה לקחת איש מקצוע, כי הרבה פעמים בתעשייה שלנו אנחנו פוגשים כאילו שלא רואים את כל התמונה, רואים מאוד ככה מלמעלה, כללי מדי, טוב, הראת לדירה, פתחת לה, אבל מה שאתה בדיוק מספר זה דוגמה סופר מושלמת אפילו, שהידע שלך בשתי נישות, בשתי קטגוריות, שאתה מבין את הלקוח ואתה יודע מה שהוא עוד לא יודע, ואתה לא מכניס אותו לשם, או שעוזר לו לא להגיע לשם, באמת מביא לו דברים שפתרת לו, ואפילו שהם לא זוכרים את זה ולא רשמו את זה לנייר, ויכול להיות שזה עובר להם בצורה סטנדרטית, כאילו כן, אני כל יום נכנס למעלית. אני הייתי בבית שראיתי שכיסא גלגלים, יכול להיות שייכנס, אבל יש שם בעיות אחרות. יש הרבה מאוד בעיות, אני יכול להגיד לך לגבי הגיל השלישי או נכים, צריך חדר למטפל או מטפלת,
בסטנדרט מסוים. זה לא יכול להיות חדר לשים את זה... לא מחסן. לא מחסן או לא סלון או עניינים. יש הגדרות בחוק שהמטפל צריך להיות. ולכן זה חלק מהשיקולים. כשפונים אליי, אנשים פונים אליי לייעוץ, אני בונה להם או מחפש עבורם את הדירה שתתאים לכל הסיטואציה. זה חלק מהשאלות שאני שואל. יש גם תופעה שאני נתקל בה באחרונה, היא שיש חיפוש של דירה מול דירה, או באותו בניין לשתי דירות, שזה משהו שמשפחה, שיש לה מישהו נכה או זקוק לטיפולים ממושכים, או נמצא בגיל השלישי, רוצים לגור ליד הילדים. כן. אז אני נתקל בחצי שנה האחרונה, בעיקר בפניות של למצוא שתי דירות, שאחד מול השנייה, או אחד באותה קומה, או בכל אופן לא מחוברת, אבל כן שתי דירות שיתאימו לצרכים של אותה משפחה. זאת אומרת שמצד אחד האדם יגור בדירה בצורה מרווחת עם כל התנאים, האדם הנכה או המוגבל, ומצד שני המשפחה הקרובה תהיה קרובה אליו. כן. זה המון דברים קטנים. המון דברים קטנים שצריך לקחת אותם בחשבון. אין להם גם את היכולת להגיע להחלטה מושכלת מעבר למיקום, או דברים שהם מאוד מאוד בסיסיים, להגיע באמת להחלטה בטווח קצת יותר ארוך, ואז הם יגלו, כי לעבור דירה לאדם שהוא מבוגר, או אדם בגיל השלישי, או אדם נכה או מוגבל, זו בעיה בפני עצמה. אני יודע שיש הרבה שירותים או מקלחות שהכיסא גלגלים לא יכול להיכנס אליהם. בוודאי. זה חלק מהשיקולים, גם בוודאי חדר רחיצה, אמבטיה לא רלוונטי, יש... זה חשוב, אם אתה מגיע ויש יש גדלים, מעלית שלא מותאמת, יש הרבה מאוד ניואנסים. הרבה מאוד ניואנסים, וזה משהו שצריך בעל מקצוע שמבין בתחום ומתמחה בתחום, כי יש פה אחריות מאוד כבדה כלפי המשפחה וכלפי אותו חולה או מוגבל. אז אמרת עכשיו שאתה גם נותן ייעוץ לסוכנים אחרים, נכון על זה? כן, אני מדבר עם... לא ידעתי. כן, אני מדבר עם סוכנים מכל הארץ, פונים אליי, לאור זה שאני מטפל באנשים עם נגישות, שצורכים נגישות, כן. וזה ההתמחות שלי, הפך להיות התמחות שלי באופן זה, אני גם עוסק בהסעה של נכים, אוקיי. מונגשים עם רמפה, לאנשים שזקוקים בתל השומר, לנסוע במרכז. לפעמים אין להם פשוט פתרון וזה. אין להם פתרון, כן. טוב לדעת. כן. תשמע, אתה לא יכול לדעת הכל, לאט לאט. לאט לאט, הבנתי. טוב, אז בוא נדבר שנייה על היותר מקצועיות, פחות על המקצוע שלך, אבל יותר על ה-XP, וגם נזכיר שאנחנו, אתה ואני שבוע הבא בנופש. לא? אני רואה את זה כעבודה, אני רואה את זה. נכון, אנחנו ניסע יומיים לנופש, ואנחנו נעשה עבודה, כי מה שאנחנו עושים לאלעד זה מפגש מאוד גדול של מתווכים, בוא נגיד, המצליחים, הבאמת פועלים העובדים בתחום התיווך, שהם יורדים לכנס של פסגת המתווכים שמארגן מדלן השנה, ואנחנו נפלה לנו זכות לקחת חסות באירוע. אני גאה בזה, וגם אני חושב שזו חשיפה מאוד טובה לחברת XP שאנחנו צריכים לחשוף אותה, וזה אינטראקציה מאוד, וגם להיות שם ולפגוש את כל האנשים של התעשייה שלנו, שבאמת עובדים, ולא באתי לנסות, אלא באמת כבר עובדים, הצליחו, מצליחים, ממשיכים, אז אני חושב שזה באמת הזדמנות סופר מעניין. אני נעזר כבעל מקצוע, גם בתיווך, גם להכיר את השטח וכולי, הרבה מאוד באתר מדלן. זאת אומרת, אתר מדלן מבחינתי, נכון לעכשיו, הוא הגורם
המקצועי הגורם המקצועי שבו אני נעזר בו. איזה נקודות, בוא נגיד, תן לי 3 נקודות, שאתה אומר, מדלן פותר לי את הדברים האלו סופר חשוב. כשמישהו, אני רוצה לדעת איזשהם, בגדול, איזשהו תמחורים של דירות. היסטוריה, ובנוסף גם מה שווי שוק שלו, פחות או יותר. כמובן, אני לא מחליף שמאי, דרך אגב, אני הרבה פעמים ממליץ לגשת לשמאי מקצועי. אני חושב שזה חלק מהדברים שלקוח, כשהוא רוצה לרכוש דירה או למכור, עדיף שיקח שמאי ויוציא דוח. זה אני תמיד מציין בפניו. אני לא מחליף גם שמאי, אבל אני נעזר הרבה מאוד בידע שקיים במדלן, במידע למתווכים, ואני חושב שמדלן, גם מבחינת התוכנה, זאת אומרת, גם התוכנה וגם שמשפרים אותה, וגם הפניות, יש לי הרבה מאוד פניות רציניות גם ממדלן, בעיקר ממדלן. אז בעצם הוא פותר, כמו שאתה אומר עכשיו, הוא נותן לך 2 פתרונות. קודם כל חשיפה כלוח, כי מדלן הוא גם לוח בתוך העולם של חשיפת נכסים בפני מוכרים לקונים, ואנחנו כיועצים מתווכים באמצע, אבל השוני של מדלן באמת שהוא נותן מידע על כל מיני אזורים, שזה היסטוריה גם ארוכה וגם מידע כללי, מה שקורה עכשיו בפועל בשכונה, כדי לקבל אינדיקציה עבור הנכס שאתה מסתכל, לפחות כיוון, כי אנחנו מבינים שזה תמיד משא ומתן, וכל אחד זכותו לבקש פי 10 ממה שבאמת שווה, אבל בסופו של יום, גם לבוא עם כלים מסוימים, גם להראות למוכר וגם להראות לקונה, שזה המציאות נכון להיום, באזור הספציפי שהם מסתכלים. עוד פעם, ביקוש, היצע, הכל נחמד, ומוכר רוצה מה שהוא רוצה, זכותו לרצות. אבל זה באמת כלים, גם לנו וגם ללקוח קצה, כי מדלן גם בשביל לקוח קצה להבין את האינדיקציה, אז אין ספק שאנחנו משתמשים בזה, וזה באמת כלים סופר חשובים בשוק שלנו. כן, אני משתמש בו הרבה, מעבר לתוכנות שאנחנו עובדים איתם, שתכף נדבר עליהם, אבל בכל אופן, גם הכנס עצמו, מבחינה מקצועית, זה כנס שווה. זאת אומרת, אני ממליץ מאוד להגיע לכנס ולשמוע את הדברים, כי באמת מדלן משדר מקצועיות. כן, אין ספק. אני חושב שאנחנו נדבר עכשיו מה אנחנו מנסים להשיג, אבל באמת אנחנו מנסים להשיג את החשיפה המקסימלית ל-XP, להראות לעוד סוכנים, כי נכון להיום הסיטואציה ש-XP לא מספיק חשופה, אנחנו נותנים פתרונות מסוימים, אבל לא מספיק חשופה, וכנס הזה, יחד עם מדלן, שהוא גורם באמת בין החשובים בתעשייה שלנו, אז זה יהיה נחמד. אז נסיים עם האילת. עכשיו, מה שרציתי עכשיו לשאול אותך, באמת בעולם התיווך, בוא תשתף את החיי יום-יום של מתווך, שעובד בכל משרד, לא משנה מה, וזכותם לכולם, ואני הייתי ברימקס 8 שנים, והרבה מאוד חברים משם, ואני חושב שזכותם והכל, אבל יחד עם זאת, מה שאני מסתכל, שיש את העולם הזה שהסוכן עובד באיזשהו משרד, בקונסטלציה, חלוקה כזאת או אחרת, עם כלים כאלו ואחרים, כל אחד מה שהוא מציע, ומצד שני, התחנה הבאה זה להיות סוג של לבד. ואני כל יום קם, כבר שנה רביעית ב-XP, סתם שתדע, אז כל יום קם ואני אומר, אוקיי, איזה ערך סוכן יכול לקבל ממני, מהחברה, ממני, אני רואה את עצמי כחלק מהחברה מאוד אינטגרלי, מה הערך שאני יכול לתת לו? עכשיו, הדברים האלו אני הולך ועושה נגזרת לאחור, reverse engineering, כמו שאומרים, ומסתכל, כל הבעיות במתווך משהו, לפני שעוד התחיל לעשות רישיון, כבר אנחנו בנקודה הזאת, ועד כמה שנים בתחום, ואני יודע שיש שחיקה, ויש עייפות, ועליות וירידות, וכל מיני בעיות שנוצרות במהלך הזה. אז כל הדברים האלו אני תמיד פורס לעצמי, אני מסתכל על זה כבעיות, ואז אני מחפש פתרונות. אז השאלה היא כזאת, בתור מתווך יחיד, או בתוך זה, מה
הקשיים שמתווך מתמודד איתם, ואיך XP באמת מצליחה לפתור אותם. כי אתה מדבר על זה הרבה, לא דיברנו על זה, אבל אתה שואל אותי הרבה, ואתה תמיד אומר שפתרה את זה, ו-XP נתנה לי את זה וזה וזה, אז אמרתי, בוא נעלה את זה, בוא נעשה את זה באמת. היות ואני עזבתי את XP וחזרתי אליה, אני מרגיש שוני בהבדל מה ש-XP הייתה כשעזבתי, ל-XP היום. היינו בהתחלה, התפתחנו. כן, זה עולם אחר לגמרי, זה משהו אחר לגמרי. אני אגיד על זה משהו, כי החברה היא ענקית, זה חברה שבשווי 2 מיליארד דולר, עם 90,000 סוכנים, 30 מדינות פלוס. בכל שוק לוקח זמן לעשות אדפטציה, זה כמו חברות שמגיעות מארצות הברית, מגיעות עם איזשהו סטנדרט, כי הם לא יודעים בדיוק מה צריך בשוק, אז לוקח פה זמן, היינו פה באבולוציה של כמה דורות גם התגלגלו, אבל היה פה אבולוציה של להגיע לבאמת מה שצריך, אני אקח זכות, אומרים לי שאני לא לוקח על עצמי זכויות ומחמאות, אבל כן, אני באמת מחפש, אבל מה שעשינו, כשהגענו, אז באנו עם השבלונה של ארצות הברית, שהיא בדרך כלל מודבקת על כל מדינה, אני רואה את זה מבפנים, ואז האחראי בתוך המדינה הזה צריך לעשות אדפטציה ולהביא מפתרונות, כי החברה אומרת, יש לך את הכלים, ההגה בידיים שלך, תכוון אותו, אנחנו לא יודעים. אז זה מאוד חשוב לעשות את זה. אז עכשיו, כמו שאתה אומר, כשהתחלנו ועכשיו זה השינוי, אז בואו נדבר על השינוי. אז אני רוצה להגיד מה אתה מרגיש? השוני, קודם כל, סוכן או מתווך שמגיע ל-XP הוא לא לבד. הוא נמצא במקום שנקרא ריג'ס, שבו יש שם את האנשים מכל מיני תחומים, הוא יוצר לעצמו... ריג'רס, אני אגיד, ריג'רס זה חללי עבודה משותפים. חללי עבודה משותפים. ריג'רס ספייס זה 2 מותגים, שאנחנו נותנים מנוי לסוכן, לעבוד בחללים המשותפים. באופן ספייס ולקבל את כל השירותים אפשריים, אינטרנט, לקבוע, אפילו לשבת עם לקוח שם. אתה גם החלטת לקחת משרד קבוע. אני גם החלטתי לקחת משרד קבוע. בקומה 39, נוף לים. כן, בבניין בבני ברק, ובגלל המיקום שלו אסטרטגי מאוד. יש גם פה, זה להביא את הלקוחות. כן, אבל אתה יודע, זה... עובדה, אתה עושה יום הולדת שם, לא? כן, כן. מה? בכל אופן... אם החלטת לעשות שם יום הולדת 60, אני, אתה יודע, מעבר להרגשה של הבית. בכל אופן, ריג'ס נוצר לך הפרדה בין הבית לבין המקום, מאפשר לסוכן לעבוד במקום שהוא ברמה של בית מלון. נכון. שזה קודם כל הפרדה שאתה יכול לעבוד. כי אני כל התקופה ההיברידית וכל הדברים האלה, קשה לי מאוד לעבוד מהבית. אתה לא מתרכז, וריג'רס, למה החברה שלנו דווקא הלכה על ריג'רס? כי ריג'רס יש להם 3,000 מקומות בעולם, בגלל שאנחנו חברה בינלאומית, דרך אגב, בכל מדינה אתה יכול להיכנס לשם, רק שתדע, לכל המשרדים עם האימייל שלך, אז החברה לקחה לה הרבה זמן לבחור את החברה הזאת, וזה באמת חברה שאתה נכנס לשם, אתה מרגיש בהייטק, אתה מרגיש כל האנשים שעובדים ביחד ואינטראקציות והכל, ואתה ברמה מאוד גבוהה, סופר גבוהה, כי קומה 39, נוף לים, כשאתה מגיע, אתה מרגיש... כן, וגם פתאום אתה זקוק לאיזה איש מחשבים, פתאום שיראה לך איזה משהו. תמיד יש מישהו בסביבה, וריג'רס באמת זה התנהלות אמריקאית כנראה, חדרי ישיבות, וקבעתי שם הסכמים, גם להסכמים, כאילו לחתימת חוזה. אנחנו גם עושים... בימי שלישי, אנחנו פעמיים בחודש יש לנו הרצאות בריג'רס בראשון, יש שם כיתת לימוד שאנחנו מביאים מדריכים. אז כן, יש לנו שיתוף פעולה עם ריג'רס מאוד טוב, ואנחנו מאוד אוהבים אותה. עכשיו, מעבר לזה, EXP כמובן, בגלל הסגנון עבודה שלה, או הרשת, היא לא מתאימה לכל סוכן. נכון. סוכן שבא בשביל לעבודה ולא בא לעבוד, זה בעייתי. כי אתה מצד אחד פרילנסר לבד, עובד במתחם מאוד יוקרתי לטעמי, אבל אתה צריך להכין לעצמך תוכנית עבודה. תוכנית עבודה כדי שתדע מה אתה עושה מהבוקר עד הערב, ולעבוד בתוכנית עבודה מסודרת. וזה מה שאני מעניק למעשה. אני עובד עם תוכנית עבודה, אני יודע ביום שלישי, אלא אם כן יש איזה קרייסס,
מה קורה בשעה 10, בין 10 ל-11. אני מרכז קונים בכתובת מסוימת, מרכז פגישות לבלעדיות, אני עובד רק בבלעדיות, ובעיקר מחירה וקנייה, פחות השכרות. בוא נתמקד שנייה על התוכנית עבודה, כי זה סופר חשוב, כי אמרת ש-XP באמת לא מתאימה לכולם, כי יש לנו תוכניות ליווי שאתה בעצם גם מלווה סוכנים, אבל בגדול הקונספט זה שסוכן כבר יודע את העבודה, יודע לעבוד, וסטטיסטית, בעלי עסקים קטנים נכשלים באחוזים מאוד גבוהים בעולם, ואני כבר 20 שנה בעולם העסקים. אני חושב שהבעיה הכי גדולה שהעצמאים הקטנים האלו, כאילו הקטנים הכוונה היא, לא צוותים גדולים, אז הם עובדים לבד, והם אומרים, אני לא רוצה שיהיה לי בוס על הראש, וזה מה שאני תמיד צוחק, שזה האבסורד, כאילו, כי אתה לא רוצה שיהיה לך בוס על הראש, ואתה מתפטר מהבוס, והאחריות של הבוס פתאום עוברת אליך, ואתה צריך לנהל את עצמך, שזה מתחיל משמעת עצמית והכל. וזה מקשה עליך מאוד להיות פוקוס, כי פתאום מתקשים לך משפחה, בוא שנייה לפה, כי אתה פנוי. ובוא שנייה לפה, ורגע, אתה לא יכול, תקפוץ תביא, תעשה, חכה שנייה, אתה קם ב10, הייתי עייב והכל. ואז זה מכניס אותך לאיזשהו לופ של חופש הזה, אבל החופש הזה בסופו של יום, אם אתה לוקח את השנה ואתה אומר, כמה שעות עבדת? בפועל עבדת בעסק. כי אם היית שכיר אצל עצמך, כמה שעות עבדת, והרבה פעמים אני מכיב לסוכנים שלנו, אני לוחץ להם על הנקודות הקרובות, אני אומר, חבר'ה, אתם לא יכולים לצפות שיקרה לכם X, אבל לעשות חצי X, לא יקרה. נכון. ופה אתה מדבר על התוכנית. תוכנית עבודה, שזה אומר לעשות 10 טלפונים, לפחות. בתוכנית מנטורינג, שאני בונה עם הסוכן, 10 טלפונים, דיווחים וכולי, אנחנו מכינים, התוכנית מנטורינג היא תוכנית נרחבת, שבו למעשה אני מלווה את הסוכן, מכין לו תוכנית עבודה, כפי שאני עושה אותה, אבל במתכונת של התחלה. זאת אומרת, בגדול, וכמו שאנחנו מדברים כל העת, אנחנו מתחילים כיתה א', עולים לכיתה ב', אחרי שעשינו את המשימות של כיתה א'. נכון. אנחנו לא נתחיל במשהו בכיתה ב' או ג' ישר. EXP מבחינתי, זאת חברה שמסתכלת בלונג רן, זאת אומרת, אין לה משהו שכרגע, אתה יודע, לחץ של כרגע אין עבודה, כרגע, EXP זאת חברה עם אורך רוח, לטעמי עם גישה אמריקאית, שהם מסתכלים בלונג רן. נכון. וזה משהו שלדעתי מייחד את EXP בארץ. ופה, כמו שאמרתי, ההתייחסות, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינת המנטורינג, אנחנו נחליף כמה מילים לדוגמה תוכנית המנטורינג, שאנחנו מובילים אותה. אבל שנייה, לפני שאתה קופץ למנטורינג, מה שפה הערת, כי אנחנו עדיין בשיחה מה אתה מרגיש בתור סוכן, כי אני פה מראיין לקוח, אפשר להגיד. מה שאמרת שזה לונג רן, אז גם ההסתכלות שלנו על המתווך בתור חברה ללונג רן, גם עכשיו אנחנו במצב מלחמתי כבר 2 ואני מדבר עם ההנהלה והכל, והם אומרים, אלכס, הכל בסדר, כאילו, תנשום עמוק, תכין את הקרקע, תכין את הסוכנים, אנחנו איתכם, אל תדאג, לא נעלמים, יהיה בסדר. וזה נותן לגיטימציה באמת להמשיך, ובשיחות לפני כמה שבועות אמרתי, מבחינתי לסיים אתכם כאילו את החיים בחברה. אז אמרתי, ואתה צודק שאתה אומר, לא חשבתי על זה, אבל מה שכן, הלונג רן הזה והתקופות החלשות של סוכן, שחגים, לא חגים, מלחמות עם כל המציאות של מדינת ישראל. אז XP באמת, אחד הנקודות החשובות, וזה אמרת את זה כמה פעמים, לא רק עכשיו בכלל, שאנחנו מורידים מהסוכן את הלחץ, כי מה שבעצם אני מסתכל, שאני רוצה שאתה תהיה רגוע, שאין לך הוצאות שוטפות שחונקות אותך, וחודש, חודשיים לא יהיה לך הכנסה, ואחר כך פתאום נכנסו חגים, ופתאום העסקה נפלה, ואתה מתחיל להיות בסטרס אטומי, ואני בא ואני אומר, תקשיב, עזוב אותך, ההוצאה היחידה שלנו, התשלום החודשי זה 150 פלוס מע"מ, זה מה שסוכן משלם בחברה, מקבל את כל המעטפת,
ואני אומר... זה מטורף. תשמע, זה... 2 מנות שווארמה. זה מדהים, לא יודע, בתל אביב זה כבר פחות. מנה. אבל מנה וחצי. אבל... וזה אנחנו מורידים את הלחץ. כן, מורידים את הלחץ של הכלכלי, כי ברגע שמה שאני ראיתי, וזה חשוב לי שסוכן ברגע שהוא מתחיל, הראש שלו מתחיל לקפוץ על הריבוי משימות, והלחץ והכל, הוא גם מגיע לפגישות עם לקוחות, מגיע טעון, ולקוחות מרגישים את זה, ויכול להיות שבמשך שנה, אם אתה נפגש פגישה אחת ביום, ואתה עשית 200 פגישות בשנה, יכול להיות ש10% נפלו, שזה יכול להיות 20 פגישות שנפלו, רק בגלל שהיית מתוח. אז אני אומר, תוריד את זה, לא מעניין אותך. בוא, אתה ב-XP, אתה יודע בדיוק כמה יעלה לך שנה, יש לנו סכום רשום, מדויק כמה, מקסימום, גם לא משנה, תעשה 500,000, תעשה 1,000,000, אתה בדיוק יודע, גם 1,000,000 תעשה, אתה בדיוק יודע מה אתה תוציא. זה מאוד חשוב, זה הלחץ הפסיכולוגי הזה של ההוצאות האלו, של הכאב ראש. אבל אתה יודע, עוד משהו שב-EXP הוא מאוד מאוד, שמתי לב, הוא מאוד מתבלט, הוא הקטע של השקיפות. זאת אומרת, פה אתה יודע מראש מה ההוצאה שלך, אתה יודע מראש כמה אתה תצטרך לתת במידה ותמכור נכס כזה או אחר, שזה לא, לדעתי, זה לא, בכלל, לא עומד בתחרות עם כל מה שקורה בשוק התיווך, אבל השקיפות, וזה נקודה שבו אני יודע כמה צד אחד מרוויח, כמה צד שני מרוויח, ומתוך זה כמה ההוצאות החודשיות של המתווך, והשקיפות הזאת נותנת לך שקט נפשי ואפשרות להכין תוכנית עבודה כמו שצריך. נכון. וזה לא משנה כרגע מלחמה, קורונה או כל דבר אחר, אתה יודע שזאת ההוצאה החודשית שלך. והשקיפות הזאת, אני אגיד לך שזה יתרון אדיר, כי הייתי בכל מיני מקומות אחרים, שכל אחד הרוויח כמה שהרוויח, ולבריאות, אני לא מפריע. אבל EXP, אתה יודע, יש שקיפות מלאה לגבי כמה אתה תרוויח, מה ההוצאה החודשית שלך, וזה שווה הרבה מאוד כסף, הרבה שקט נפשי למתווך. נכון, זה בדיוק הקטע שאנחנו מספרית, אני יכול להגיד לסוכן, זה המקסימום שאתה תשלם בשנה, לא משנה, תעשה 1,000,000, 2,000,000, 2,000,000 לא עושים, אבל 500,000, 1,000,000 עושים סוכנים, אתה יודע כמה אתה תשלם, ואם אתה יודע לא היה לך הכנסות השנה, לא יודע מה, זכית בלוטו, החלטת לנסוע עם בן בת זוג לחופשה, לחצי שנה, אתה יודע שאתה חוזר, וזה ההוצאות שלך, אין הפתעות ואין הכל, ועכשיו גם שינויים בשוק, פתאום איזשהו שינוי בשוק, איזשהו ספק משנה לך מחירים והכל, זה לא אמור לעניין אותך, אתה יודע, זה המחיר שלי, זה מה שאני משלם. אנחנו גם מתחלקים באחוזים, אז גם האחוזים זה לא משנה, האחוזים זה אחוזים, זה לנצח אותם אחוזים. 90,000 סוכנים לא טועים, בוא, זה לא תגיד זה קבוצה, קשה לי להאמין, ואני חושב שהשקיפות הזאת זה חלק מהדברים שמאוד מאוד חשובים למתווך, כדי שיצליח ויבנה לעצמו את העסק בצורה הכי טובה שאפשר. אז נחזור בדיוק לכאבים. כאב אחד זה הנושא של כמה עולה לי, ולפתור את כל הבעיות של ההוצאות השוטפות. בנוסף לזה, כאילו רציתי שתגיד איך אתה ממנף את זה שאתה בחברה אמריקאית גדולה, כי לעומת אם אתה סוכן יחיד שמסתובב, ואתה מסתובב תחת מסגרת מעטפת והכל, או בשפה הכי פשוטה, אבא ואמא, יש לי סוכן, איך זה משפיע על העסק שלך, כאילו? האפשרות שאני רואה אותה היא, לדוגמה, לעשות שיתופי פעולה עם אנשים שמחול, זאת אומרת, מתווכים, יש עניין של עלייה, יש לי פניות של אנשים שעולים לארץ, עושים עלייה לארץ, ורוצים לגור באזור המרכז, או גרו ליד הילדים, בגבעתיים, רמת גן, אפילו בבני ברק. נכון. או לרכוש דירה של משהו מוגן, לשים איזשהו עוגן פה בארץ, וזה לדעתי יתחזק בשנים הקרובות, לאור העלייה באנטישמיות, גם באירופה, ולדעתי זה כבר מגיע ככה ניצנים לארצות הברית, ולכן אני חושב שהחיבור הזה עם חברה אמריקאית שמאפשרת לך
לרכז את ישראלים שבכל העולם, או יהודים, או אנשים שרוצים לרכוש בארץ מסיבה כזאת או אחרת, לרכוש דירה, זה מאפשר לך שיתופי פעולה מדהימים. נכון. עכשיו אני אחזור על שאלה. כן. איך זה עוזר לך פה בארץ לקבל יותר עבודה, יותר הפניות, יותר בלעדיות, יותר לקוחות, חברה גדולה? איך זה, איזה יתרונות אתה מרגיש? תראה, אני מציין... שאתה מגיע עם מסרוך. אני מגיע עם מסרוך, אני כל היום עם מסרוך, וגם בריג'ס אני מסתובב. נכון. במשרד שלי גם אני עם מסרוך, ולכן זה הייצוג שלי, זה השקיפות שלי, ואני חושב שהעבודה עם EXP נותנת לי את היכולת להבין שיש פה ליגה אחרת, זאת אומרת, זה משהו שהוא גדול, הוא EXP נחשב כגורם בעולם התיווך, תיכנס לאינטרנט, תיכנס קצת ל-AI, בארצות הברית. ותראה שבארצות הברית, וגם איזה אתה שם לב, אני גם רואה, אתה מתחבר לסוכנים, יש לנו מערכת פייסבוק, מערכת של קשרים עם סוכנים, אז אתה מתחבר אליהם, ואתה רואה את היכולת, זאת אומרת, הגב של EXP הוא גב רציני מאוד. נכון. וזה היה חשוב לי גם בעולם הביטוח קודם, ולכן חשוב לי גם בעולם התיווך. שאני נותן ללקוח שלי את הביטחון, שיש לו אבא ואמא בכל מקרה. נכון, אז אני גם משתמש באנלוגיה של בית חולים, כשאתה מגיע לבית חולים, אתה לא שואל רופא אם יש לו רישיון של רופא או שהוא למד, כי ברגע שהוא הגיע לבית חולים, זה אוטומטית מראה לך שכנראה שהבית חולים בדק אותו, אחרת לא היה פה. וגם אצלנו, בנוסף למה שמדינת ישראל בודקת על מתווכים, לצערנו יש מתווכים שפועלים ללא רישיון, אפשר לקרוא להם מתווכים, אנשים שמוכרים נדל"ן ללא רישיון, ויש כאלו. אז כשאתה מגיע לחברה גדולה, אז יש סטנדרט מסוים, וכמו שאמרת, השקיפות הזאת גם מגיעה לרמות מאוד עמוקות, שגם זו חברה ציבורית אמריקאית, בגלל זה אנחנו כל כך שקופים, גם בנוסף לכספים והכל, וסוכן ידוע שלא יעשו לו משחקים, יש חוזה, זה לא מעניין. וחברה גם מוכנה להפסיד, רק שהסוכן יצא מרוצה, ואני רואה את זה הרבה פעמים. אבל יש הרבה שירותים נוספים, אלכס, שאתה, לאחרונה בשיחות שלנו רק נתקלנו בסוכן שמתווך שהיה זקוק לייעוץ משפטי, ועזרת לו בקטע של הייעוץ המשפטי, בנושא של גבייה. הרבה מאוד דברים שאני רואה אותם כערך מוסף, יש ים של דברים עם הכוח של EXP, ואתה מרגיש שאתה, מה שנקרא, נמצא עם, איך אומרים, עם רגליים על הקרקע רציניות, זה לא איזה משהו קיקיוני. אתה לא לבד ולא משהו קטן שגם מזרוק אותך ברגע האמת. ברור. נכון, אז מה שאמרת עכשיו גם בגבייה, רק החודש עזרתי, אני חושב, 3 פעמים. יכול להיות, אני רק שמעתי על מקרה אחד. זהו, אז יש עוד כמה, האמת 4 אם אני עכשיו סופר את זה, ובדצמבר יש לנו תביעה מול לקוח שאנחנו מציגים את הסוכן שלנו, כי אנחנו לא חושבים שהלקוח צודק במקרה הזה, אבל בית משפט יחליט מה שנכון. אבל מה שחשוב זה שסוכן לא מרגיש לבד, כי זה מה שאני מסתכל, זה מה שאני בא כל יום ומסתכל על זה, וגם אתה אמרת כמה פעמים, אני אשאל אותך, כי אתה לא אמרת את זה, שאתה מרגיש שהעסק שלך ישתחרר, ואני אמרתי לך, זה בדיוק התוכנית שלי הייתה, כי ברגע שאני משחרר אותך בתור סוכן מכל הדברים מאחורי קלעים, אתה פתאום מגלה שיש לך המון זמן לתת את עבודה, לתת את ההתמקדות, את כל האנרגיה של הזמן שלך בחלקים של העסק שבאמת מכניסים את הכסף. בהחלט. בוא תרחיב את זה, איך הרגשת את זה? כי אתה אמרת את זה בעצמך. אני מרגיש שכשחזרתי ל-EXP, ראיתי את השינויים שקיימים ב-EXP, ואני מרגיש שהשתחררתי מהרבה מאוד דברים שהייתי עסוק מהם קודם, משכו תשומת לב ממני וכולי, לדוגמה, הנושא של פרסומים, מודעות, כל הדברים האלה. שילוט,
שילוט יש הרבה מאוד פניות מהשילוטים גם. שילוט אצלנו מקבלים חינם הסוכנים. שילוט, כן, רק שילוט ואת היד 2 ומדלן, ויד 2, תשמע, הרבה מאוד דברים ב-150 שקל האלה, שאתה אומר, וואלה, אתה יודע מה? זה לא רק 150, יש גם חלוקה, לא נטע. כן, חלוקה, אבל בוא, ב-150 שקל אתה מבין שאתה... רגוע, כן, וזה משחרר אותך מהרבה מאוד דברים. קח את ההדפסות. הזמנתי ממך הדפסות של השלטים. גרפיקות. מהיום למחר, קיבלתי למחרת את השילוט. הרבה מאוד דברים שהתעסקתי איתם הרבה מאוד זמן. נכון. לוקח לדבר עם הספק, תסביר לו, והוא לא עושה, לוגו, לא יודע, כל מיני דברים שהם זה. וגם הקטע הטכני, צריך להבין שהקטע הטכני שבו אתה מקבל כרטיס ביקור ישר, עם הלוגו של EXP, ואת כל השירותים האלה, זה חוסך לך ים של זמן, ים. נכון. ים של זמן. אנשים לא סופרים את זה. להתעסק בעבודה, זה פגישות, טלפונים, אין קסמים פה. כמה שיותר פגישות, כמה שיותר טלפונים. ונכון, לא כל סוכן מתאים ל-EXP. נכון, יש סוכנים שרוצים ליווי צמוד יומיומי. יש לנו את הליווי כמו שאתה בתוכנית של מנטורים, אבל אנחנו פחות שם. אבל באמת סוכן שהוא עצמאי ויודע לעבוד, והוא לא צריך את הבקשות ודרישות של מנהל משרד או משרד ספציפי זה אחר. נכון או לא נכון, זה כבר נושא אחר. אבל... הוא לא צריך את זה, והוא אומר, שמע, אני יודע מה לעשות, אני רוצה את הסגנון שלי, גם לא כל הסוכנים מתחברים לסגנון של בעל המשרד, והוא רואה את העולם איך שהוא רואה, לטוב ולרע, והסוכן אומר, לא, אני רואה את זה ככה, והלקוחות שלי ככה, אז XP באמת בא ופותרת פה את הסוגיה לכל הנישה הזאת, שאומרת, שמע, אני יודע איך לעבוד, אני לא צריך להחזיק לי את היד, אבל גם לבד זה מאוד מקשה עליי. אז איך אני מוצא? אני קורא לזה שותף, לעבוד איתנו ביחד, כל אחד ישתמש באנלוגיה, אבל אני צריך משהו, איזשהו גוף, שיוריד ממני את כל הכאב ראש, ואז אני אוכל להתמקד במה שבאמת מכניס את הכסף לעסק. ומה שאני מסתכל על זה, שזה הזום אאוט הכי גדול, ועל יבש, בלי להיכנס למה בדיוק נותנים, אבל אני אומר, בוא ניקח סוכן. סוכן עובד לבד. ויש לו את כל הבעיות, את כל הדברים. חוק 80-20, 80% מהעסקאות מגיעות מה-20% פעולות, שזה טלפונים, שיווק והכל. ובמקום להתעסק בטלפונים, פגישות, פליירים בסיסיים, לחלק, לפגוש סוכנים, אנשים, אז אתה מתמקד בכל השאר, בעיסוק של העסק שלך, ואיפה לפה והכל. ואז אתה מגלה... אתה כבר מתעייף בנושא של העבודה עצמה. בדיוק, התעייפת, ואין לך זמן. עכשיו אתה אומר, הלוואי, היה איזה מישהו שיבוא, ייקח ממני את כל ההוצאות, ייקח ממני את כל ההתעסקות, ואני אוכל להתעסק רק בדברים באמת חשובים לעסק שלי. ואז אני אומר, הנה אני. אנחנו באים ואומרים, תקשיב, תעבוד איתנו, אנחנו ניקח ממך גם את הסיכון, אין לך סיכון. שנה לא הכנסת, הכל בסדר, לא קרה כלום. אתה פה, אתה עדיין בעולם התיווך, הכל בסדר. ניקח את הסיכון, ניקח את המימון, אנחנו מממנים את הסוכנים, הרי אנחנו שמים את הכסף לפני שעוד אנחנו בכלל בתור שותף ראינו שקל מהסוכן, אנחנו קונים לך את כל המערכות, שלטים, הכל, ומוכיחים את זה בשטח, בוא, תתחיל לעבוד, תתחיל לרוץ, תתחיל לזוז, וסוכן אומר, אוקיי, אז יש משהו שיכול להוריד ממני את כל הדבר. אתה יודע, אתה מדבר על עלויות, אני חשבתי גם על הנושא של מערכת, לדוגמה, כמו קנווה שיש ב-EXP. נכון, חינם. כל מיני דברים, חינם. זה מצטבר. זאת אומרת, הדברים האלה עולים כסף. זה במצטבר. במצטבר, זה מצטבר לכסף. והקנווה, לדוגמה, ב-EXP, או כל מיני השיטות שלהם של הפרסומים והבניית לוגו, תשמע, אלה דברים ששווים הרבה מאוד כסף, העיצובים האלה. אני יושב עם הרבה סוכנים כדי שיצטרפו לרשת, אז הרבה פעמים אני יושב ואני אומר, כמה זה עולה לך? ולצערי 90% אומרים לי עלות חודשית. אני אומר, בסדר, חודשית, עזוב, בוא שנייה. כמה זמן? בוא ניקח את זה לשנה, בוא תגיד לי. ומתחיל לשבת, מתחיל להראות להם, ואומרים, וואו, לא ידעתי שאני כל כך הרבה משלם. אמרתי, אתה מבין? עכשיו, כל הדברים האלו במצטברים, לא שמים לב, ואז אומרים, למה אני עובד? מה? לצערי אומרים, עדיף לי להיות שכיר כבר. אז אני אומר, לא עדיף לך להיות שכיר, עדיף לך להמשיך, אבל תעשה את העסק שלך, תכניס
לא רוצה להגיד שותף, אבל יש לך שותף, מישהו שאתה יכול לעבוד איתו, מישהו שיעזור לך, יוריד לך את כל הדברים, ואז אתה תיקח את ה-100% של הזמן שלך, כמו שאנחנו אומרים פגישות, תלך לפגישות האלו, ובמקום להגיד לעשות פגישה אחת ביום, אולי תעשה 3 פגישות ביום, ואז פתאום שילשת את העסק שלך, למה? זה סטטיסטיקה. ממש. הפינוי של הזמן הוא מורגש. אני אתן לך אני יכול לתת לך עוד כמה דוגמאות שנעזרתי ב-XP, הנושא של התמונות, הצילומים, שעזרת לנו מאוד בתחום של הצילום, של מישהי שמעצב את התמונה, כמו שצריך שתהיה, איכותית, AI גרפיקה. מטאטא. כן, כן, ברור, מורידים תחתונים לכן אני אומר שאלה דברים שהם גם התפתחות עם הזמן, זאת אומרת, קנווה או כל הדברים האלה, או AI, אלה דברים שהולכים להיכנס לחיים שלנו, ואלה זה סוף לפיתוחים האלה. הפיתוחים האלה לא נמצאים רק בחברה אמריקאית מתקדמת, או בחברה שיש לה את האפשרויות, יכול לקדם אותך לרמות כאלה של מתווך, להיות מהשורה הראשונה, מה שנקרא. גם מבחינה מקצועית, יש לנו הדרכות כל יום, פעם בשבוע, ביום שני, הדרכות מקצועיות. יש לנו פגישה שבועית פעם. יש לנו הרבה פעילות. יש לנו הרבה פעילות שאנחנו יכולים לשבת פה כמה שעות ולדבר עליהם. נכון. גם פעילות אמריקאית שאפשר ללמוד מהשווקים האמריקאים, מסוכנים יש 50 שעות הדרכות ביום. אני יודע שיש חבר'ה לא מהרשת שלנו ומשתמשים בהדרכות שלנו בארצות הברית. הכל בסדר, הכל פתוח אצלנו, אנחנו באמת חברה מתקדמת שמשתפת, אבל הקדמה הזאת היא משהו שמאוד מאוד מרשים. הפגישות שלי זה במטאברס. אנחנו חיים בעידן שכולם אמרו מטאברס, מטאברס שלנו, שזה מראה כמה חברה טכנולוגית, יש לנו מטאברס, כל הפגישות הנהלה, פגישות ישיבה, יש לי כמה פוסטים שעשיתי של 1,700 עובדים של החברה, שנותנים שירות למתווכים, נפגשים במטאברס ויושבים בהדרכה, שזה פתוח, כולל הבעלים של החברה, שהוא המייסד והבעלים, לא חברה ציבורית, יש לו אחוזים מאוד גבוהים, הוא בעצמו יושב בבית, יושב במטאברס, ואנחנו חיים בעידן, ולמה זה חשוב גם? כי מה שגם אמרנו, נחזור נושא אחד אחורה, שהמתווך, כל הפעילות שלו היא הרי בשטח. בשטח כוונה בחוץ, מחוץ למשרד, ויש כאלה שאומרים במכונית. וברגע שאתה במכונית, ברגע שאתה במשרד, ואתה הולך ומסתובב והכל, אתה אומר, טוב, אני אחזור למשרד, אני אתחיל לעשות פעולות, אני אתחיל לעשות. וברגע שיש לך מערכת כזאת, שאתה מגיע וזה כבר הכל מוכן, כמו שביקשת שילוט, אמרתי, אלכס, אני צריך שילוט, אמרתי, בסדר, אחרי שאמרתי, זה הכתובת, לך תאסוף את זה. עכשיו, תחשוב שהיית צריך ללכת לבית דפוס, להגיד לו, שמע, תכין לי את הגרפיקה. גרפיקה להכין, שלט פשוט 100-200 שקל בוקר טוב, כמו שאומרים, ופתאום זה, פתאום לא מתאים, פתאום הלוגו עקום, פתאום לא מה שרציתי, ואתה מתעסק בדברים, חזרת והבאת, ולך תשלם לי, ורגע צריך לשלם. רק לשלם לספק, זה לוקח תהליך. תיקח את העלויות של יד 2, מדלן, כל העלויות. נכון? זה מדובר בהוצאה מאוד... החשבון שלי בצורה כלילה, סוכן הכי פשוט שאתה עובד לבד, זה לפחות 3,500 שקל בחודש, זה בפשטות שאתה עובד לבד מהבית, אבל ברגע שאתה מתחיל להוסיף קידומים כמו שצריך, יד 2 אצלנו זה ללא להגבלה, מדלן אנחנו חבילות מאוד רחבות לסוכנים, משרדים והכל, הנהלת חשבונות אנחנו נותנים, במסלול הדיימונד שלנו אנחנו נותנים גם הנהלת חשבונות. הנהלת חשבונות במדינת ישראל, במינימום של המינימום זה 350 שקל לחודש, אלא אם כן יש לך אח או חבר, אבל 350, דוח סוף שנה, 5,000 שקל. אף אחד לא סופר את זה. יד 2, מדלן, מאגר נכסים שאנחנו משתמשים באומלי, בבמבי, גם מדלן וואן, אבל אנחנו עדיין מדלן וואן לא. מאגרים, חתימות דיגיטליות, שלטים, להדפיס שלט, לשלוח גרפיקה, פליירים לנכס. אנשים לא סופרים את כל זה ביחד, אבל אם אתה שם את זה בחודש, בוא נגיד, שיהיה יותר קל להבין, זה בין 3,500 ל-5,500, 6,000 שקל, כפול 12, אוקיי? אתה באזור ה-50, בוא נגיד 40-60 אלף שקל, תלוי מה אתה משקיע. לפחות. בלי שעדיין עשית עסקה ראשונה.
נכון, כאילו אתה רץ, הנה, השנה ראינו את זה, גם השוק ירד, גם המלחמה והכל, וב-XP, אני קצת אגיד מספרים, המקסימום של המקסימום, גם אם עשית $1,000,000, מיליון, 700,000 עשית, אז קיבלת, מקסימום שתשלם זה $72,000, מקסימום. אז זאת אומרת שכלכלית, זה כבר משתלם, אתה מוריד את הסיכון. עכשיו, למה לא אמרתי $1,000,000? כי אם אתה עושה $1,000,000, אתה גם מקבל מניות בשווי $50,000. עכשיו, גם יש לנו תוכנית שהסוכנים שלנו, ואנחנו בזה ככה נסיים, נשאיר את זה כי זה, הרי אתה שותף בחברה. נכון. אתה שותף בהכנסות, לא ברווחים. אין פה משחקים, הכל שקוף. נכון. נכנס שקל, החברה אומרת ככה, מכל הכסף שאנחנו מכניסים, אוקיי? 40%, כתוב בחוזה, בודקים על שקל הזה, 40% מההכנסות שלנו, אנחנו מחלקים בחזרה לסוכנים שזה השותפים שלנו. מה זה שותפים האלה? שעזרו לחברה לצמוח. אז זה יורד לרמות כאלו שבאמת אנחנו מסתכלים על סוכן כשותף, כי הוא שותף בהכנסות, הוא מקבל מניות של החברה, הוא יכול לבנות ארגון משלו בתוך הגוף גדול שנותן את כל המעטפת הכל, אין לו שום סיכונים, סיכונים מאוד סופר נמוכים, כאילו כמעט אפסים, בוא נגיד ככה, כי יש לך את ה-150, שלמת בחודש, זה הסיכון היחיד שלך, וקיבלת הכל. וזה, זה הסיבה לפודקאסט, דרך אגב, שאמרת, אלכס, אני מרגיש שאני פשוט התחלתי לרוץ פי 3, פי 4 יותר מהר, ושאלת אותי, אני לא מבין למה, ועניתי לך למה. אמרתי, צחי, אני בונה את זה ככה, כדי שיהיה לך זמן להתמקד בדברים החשובים. בדברים בעבודה, בדברים החשובים, בהחלט. זה הקטע. אוקיי. אנחנו עובדים גם בזמנים, יש לנו 30 שניות. אז כיף להיפגש, זה יצא ספונטני, אבל נחמד. ואנחנו שבוע הבא באילת. כן. יומיים חופש ו3 ימי עבודה. בהזדמנות זאת אני רוצה לאחל חג שמח ללקוחות שלנו, לעם ישראל, שחג, מה שנקרא, ראש השנה, שמח, שהחטופים יחזרו, ושהמלחמה תסתיים, מה שנקרא. כבר תקופה מסוימת. כן, ראיתי, כן. אצלי זה באוטו. כן, אני קבוע עם זה, כן, זה הגורל של ולתקופה, שיהיה לנו תקופות יותר טובות ברמה הלאומית, מה שנקרא. יהיה בסדר. יהיה בסדר.